שלום וברכם ובוקר טוב. היום יום שני, כ"ז באלול תשע"ג, והנה אנחנו ממשיכים בלימודנו המרתק והקבוע בספר הקדוש אורות, ואנחנו בעמוד ט'. עמוד ט' בפסקה ב'. כן. נכון, אתה צודק. אז אנחנו בעמוד י'. דבריך נכונים ועמוקים. אנחנו באמת למדנו כבר את פסקה ב', ואנחנו אם כן בעמוד י'. פסקה ג'. פסקה ג', יש אומרים שהיא מסוכנת. ואני לא חושב את זה, אני חושב שהיא דווקא נדרשת. ואני יודע, אנשים מפחדים. יצירה עצמית ישראלית, במחשבה, ובתוקף החיים, והמפעל, אי אפשר לישראל, אלא בארץ ישראל. כלומר, אם אתה רוצה משהו שהוא אותנטי, יהודי אותנטי, ישראלי אמיתי, שמבטא את רוח האומה, בלי מרכיב חיצוני, את זה אתה מוצא בארץ ישראל, כי זאת הארץ שלנו, דבר מובן מאליו. כן? האותנטיות היא פה. לכן כל הספרות שלנו מקורה בארץ ישראל. למשל, התנ"ך. ספר חשוב? מקורו בארץ ישראל. המשנה? ספר חשוב? ארץ ישראל. זוהר? ספר חשוב? מקורו בארץ ישראל. אבל זה מעל הספרות. הרי, מה? נכון, נכון. הספרות התורנית שלנו. כן? שולחן ערוך, ספר חשוב. כן? ארץ ישראל. זאת אומרת, יסודי היצירה הישראלית נמצאים בארץ הזאת. ומה עם השאר? מה עם היסוד, הייתי אומר, הכללי? הרי בסופו של דבר, בכל אדם יש יסוד פרטיקולרי ויש יסוד כללי. היסוד הפרטיקולרי, הייחודי, שייך לי באשר אני ולא אתה. אבל יש גם צד ששווה לי ולך. כמו כן, יש בתוך השיח של עם ישראל, יש גם תוכן אוניברסלי, קוסמופוליטי אפילו. האם הוא בא לידי ביטוי בספרות של עם ישראל או לא? אומר הרב, לעומת זה, כל הנעשה מישראל בארץ ישראל, לעומת זה, לא בניגוד לזה, אלא בעקבות זה, זה הכוונה, מתבטל את הצורה הכללית שבו לגבי הצורה העצמית המיוחדה של ישראל. מה זה מתבטלת? לא נעלמת, אלא היא כלולה, כן? כמו ביטול ב-60. הצד האוניברסלי, ואפילו הקוסמופוליטי שלנו, הוא מובלע, לא מורגש. למשל, בימי התנ"ך, מה חשבו רוב בני אדם על אלוהי ישראל? חשבו שהוא אלוה לוקלי, מקומי. כן? בעוד שהרעיון של אלוהים שברא את כל העולם וכל בני אדם זה חשוב לו וכולי, אמנם זה אמת, אבל זה לא היה בתודעה מיידית. לכן כשיפתח מדבר, שולח שליחים למלך עמון, הוא אומר לו, אשר יורישך כמוש אלוהיך, אותו תירש. ואשר יורישנו השם אלוהינו, אותו נירש. כששומעים את דברי יפתח, משתמע שיש אל לוקלי אצל בני ישראל, יש אל לוקלי אצל בני עמון, וכל אחד מוריש את הארץ לבני עמו. זה אמנם טעות, אבל זה החוויה הראשונית, המיידית, מבחינה קיומית, באותם הימים. זה מה שכאן הרב אומר, כל הנעשה מישראל בארץ ישראל מתבטל את הצורה הכללית, הכוונה כלל אנושית, שבו לגבי הכוונה לעומת הצורה העצמית המיוחדה של ישראל. וזהו אושר גדול לישראל ולעולם. למה זה טוב לעולם? כי ברגע שהקדושה מרוכזת בנקודת המרכז של ההוויה האלוהית, אז יש הרבה מה להשפיע לעולם כולו.
ולכן גם באה אחר כך מלכת שבא לשמוע את חוכמת שלמה. עד כאן מובן? טוב. החטאים שגורמים גלות. איזה חטאים גורמים גלות? לא כל חטא. יש חטאים מיוחדים שגורמים גלות. והם, שפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות, הם גורמים גלות. אבל לא סתם. נגיד, יש עבודה זרה במדינה. זה עדיין גורם גלות? לא. אם יש אחוזים משמעותיים שעובדים עבודה זרה, זה גורם גלות? לא. מתי עבודה זרה גורמת גלות? כשזה מחוזק מכוחה של המדינה. כלומר, כשהמערכת הממסדית היא זו שמאמצת את העבודה זרה בתור צורת החיים המועדפת. ואז ככל שמתחזקת אותה המלכות, כך מתחזקת העבודה זרה. אותו דבר לגבי העבודה זרה, שפיכות דמים וגילוי עריות, אותו דבר. יש לפעמים תופעות של שפיכות דמים, תופעות של גילוי עריות. אבל כל עוד ואינן המדיניות הרשמית של הממסד, לא קורה כלום. זה לא בסדר, צריך לטפל בזה, אבל זה לא גורם גלות. הגלות נעשית כאשר אין ברירה אלא לשבור את הכלי הלאומי עצמו, בגלל שהוא בעצמו הגורם לעבירות האלה. מובן? יש מצבים כאלה. אז מה שכן אומר הרב, החטאים שגורמים גלות הם הם שמדלחים את המעיין העצמי. והמקור מזיל הזלות טמאות את משכן השם טמא. משל, למה הדבר דומה? ניקח איזשהו ציור. מעיין. ראיתם פעם, יש אנשים פה שטיילו פעם בארץ וראו מעיינות? טוב. ראיתם פעם מעיינות, נכון? המעיין בישראל זה מאוד מצוי, בכלל באקלים הים תיכוני. מנהר יוצא זרם של מים. המקום שממנו הזרם יוצא למעלה למעלה הוא מקור טהור מאוד. שם המים מאוד מאוד נקיים. אחר כך המים נופלים באיזושהי גומה. כן? כלומר, הזרם יוצר איזושהי גומה. זה מין בריכה כזאת קטנה. ומן הבריכה הזאת ממשיך הנחל הלאה. עכשיו, יכול להיות שאדם יזרוק נבלה לתוך הבריכה. אי אפשר לשתות מן המעיין. המעיין עכשיו מזוהם. מי שישתה, מסתכן. האם זה אומר שהמעיין עצמו תמה? מזוהם? לא. כי במקור, זה עדיין נקי. אבל מה צריך לעשות? לחכות. או להוציא את הנבלה, או לחכות. מה יקרה עם הזמן? עם הזמן זה יתנקה. המעיין ממשיך לנקות את הלכלוך. אבל יש איזה זמן שאי אפשר לשתות מן המעיין. הציור מובן? בסדר. הנה, אז זה מה שכאן אומר הרב. החטאים שגורמים גלות הם הם שמדלחים את המעיין העצמי, והמקור מזיל הזלות מאות. את משכן השם תימא. מה זה משכן השם? המקום שבו שוכן השם, שזה המדינה. בסדר? מה אתה רוצה? המסגרת הלאומית היא הבריכה. לא, בזה שהגלות זה הכפרה, המעשים האלה. לא, הגלות מכריחה להפסיק, הזיהום של המדינה מכריח להפסיק לשתות ממנה. אלא צריך לשתות ממקום אחר. אני צמא, איפה אני אשתה? אני לא יכול לשתות מהמעיין הזה. מה? כתוב בחורבנה מחפרה. אני עוד לא קראתי, אתה מדבר על מילים שאני עוד לא קראתי. נכון? אני לא יכול להתייחס למילים שלא קראתי. טוב, אז אם כן מה שאומר כאן, החטאים שגורמים גלות הם הם שמדלחים את המעיין העצמי, והמקור מזיל הזלות מאות את משכן השם תימא. וכשהמקור העצמי המיוחד נשחט, כלומר אי אפשר יותר לשתות ממעיין האומה, כן? כי המדינה עצמה הפכה להיות מדינה מקולקלת מאוד, שעצם קיומה מחזק מגמות שליליות, ולכן היה צריך להחריב אותה, אז מה עם נשמת ישראל? מאיפה היא תינק?
כן, אנחנו נשאר צמאים. אומר הרב, כשהמקור העצמי המיוחד נשחט, מתעלה המקוריות היסודית לאותו החלק העליון התמציתי שיש לישראל בסגולת האדם, וזה נשאב דווקא בגלות. כלומר, בזמן הגלות, עם ישראל הולך ומסתובב בעולם. ומה הוא עושה? הוא מלקט משם את המזון הרוחני שלו. מהפילוסופיה הכללית, מהמיסטיקה, מהאומנות, מהמוסר של האנושות הכללית. משם אתה שואב. מדוע? כי אין לך משלך מה לתת. מצב קשה מאוד, נכון? מצד שני, זה גרם להתחברות אל העולם כולו. זה מה שאומר כאן הרב, אני שוב חוזר למשפט, וכשהמקור העצמי המיוחד נשחט, מתעלה המקוריות היסודית לאותו החלק העליון התמציתי שיש לישראל בסגולת האדם. המקוריות היסודית, הכוונה כוח החיים התמציתי שלנו, מה שלא מתקלקל. זה כמו שלמשל יש מצבים של מחלה בגוף. יש כל מיני מערכות שמתקלקלות. אבל גם בתוך מצב שהמערכות מקולקלות, יש תמיד מערכות שנשמרות. כן? המוח, למשל. כן? עמוד השדרה. יש דברים שאסור שיתקלקלו. כי אם זה יתקלקל, אין כלום. אותו דבר גם לגבי עבודת הרוח. האדם עושה תשובה. כן? האדם עושה חזרה בתשובה. על מה? על חטאים שהוא עשה. יש בעיה. אם הוא כולו מקולקל, אל מה ישוב? חייב להיות שיש בתוך הנפש של כל אדם נקודה אחת שנשארה בטהרתה, וההתייחסות אל הנקודה הטהורה שבי היא זו שמאפשרת לי לחזור בתשובה. בסדר? אז זה נקרא המקוריות היסודית. הנקודה הטובה שבי. שלום הרב. לא מובן. דווקא הספר היסודי ביותר, ספר התורה, נוצר מחוץ לארץ ישראל. זה ממש לא נכון. איפה נכתב ספר התורה? בערבות מואב. איפה זה ערבות מואב? זה בארץ ישראל. זה בארץ ישראל. זה בליבה של ארץ ישראל. שם נכתב ספר התורה, בערבות מואב. טוב, האם בימינו אין תמיכה ממסדית? אם לא בגימל העבירות, לפחות בחלקן, גילוי העריות והביזרי וכפירה, הפוסה בכל מקום ובמיוחד במוסדות החינוך, וחופר בעיקר חמור מעבודה זרה, כמו שכתוב הרמב"ם במורה נבוכים. האם זה אומר שיש לשבור את הבניין הלאומי? חלילה וחס. כל האמירות האלה הן שטחיות. ברוך השם ששלח לנו את הרב קוק עבדו, כדי להסביר לנו שכל התהליכים הנראים כל כך מקולקלים על פני השטח, הם תהליכי עומק של הבראה. משל למה הדבר דומה? לאדם שלוקח תרופות. וכאשר הוא מתחיל את הטיפול, פתאום יש כל מיני תופעות יותר גרועות שמופיעות על פני השטח, והאדם השטחי חושב שהרופא לא יודע לעבוד. והוא לא מבין שזה התחלת ההבראה, שזה השחרור מן הזוהמה. אז כך גם התהליכים שאתה מתאר אותם כאן, של כפירה וגילוי עריות ואביזריו וכו', הם תהליכי בירורים. וכיוון שהבירור הוא בירור עמוק ויסודי, אז הוא גם כואב. כן, בבקשה. הוא חס ושלום ייקח תרופות לא על ידי הרופא. זה בעיה. נכון. הלאה, כן. אני לא יודע, אני יהבינה לטענתי, אני לא דן עכשיו השאלה עד כמה הוא צודק ולא צודק בתיאור של המציאות. אני אומר, אפילו אם נקבל את הטענה הזאת, אז זה עניינים של בירורים, זה גוף שמבריא. גוף שמבריא, למשל לפעמים אדם נמצא בתרדמת, עכשיו הוא מתעורר, הוא אומר שטויות. בשביל זה הוא התעורר? בסדר, זה שלב ראשון, קודם כל שהתעורר. איפה אנחנו? לפעמים זה אנשים באמת מתעוררים מניתוחים, מההרדמה הכללית, אז מדברים שטויות. זו תופעה מפורסמת. טוב, אז כאן אומר הרב,
וכשהמקור העצמי המיוחד נשחט, מתעלה המקוריות היסודית לאותו החלק העליון התמציתי שיש לישראל בסגולת האדם. מה זה סגולת האדם? יש במסכת אבות ביטוי, חביב אדם שנברא בצלם אלוהים, נכון? כתוב, חביב אדם שנברא בצלם אלוהים. זה רבי עקיבא אומר. אחר כך רבי עקיבא אומר, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. הרי הוא אומר, חביבים ישראל שניתן להם כלי חמדה. אז מי זה האדם שמוזכר לפניכם? מסביר רבי חיים ויטל, שזה נאמר גם על ישראל. חביב אדם שנברא בצלם אלוהים. גם עם ישראל נברא בצלם אלוהים. אבל יש גם, הוא אומר, חביבות לשם אדם, משום, כך אומר רבי חיים ויטל, ששם אדם נכבד משם ישראל. שהרי אמרו, שופרי די יעקב, מעין שופרי די אדם. שיופיו של יעקב אבינו, היה אדם יפה, היופי של יעקב דומה מעין יופיו של אדם הראשון. אז מה, אם אתה רוצה להגיד זה מעין זה, אז מה העיקר? הדבר שאתה משווה אליו. סימן שאדם הראשון, העיקר. בעצם מה זה אומר? שסגולת ישראל היא ההמשכה של סגולת האדם. כמו שכתוב בספר הכוזרי, שסגולת ישראל זה מה ש... זה בעצם צלם אלוהים שבאדם הראשון, שנותר באומה הישראלית אחרי שעבד משאר העולם. אבל זה אומר שבשורש יש שורש משותף לישראל ולעמים, וכאשר עם ישראל לא יכול לנוק משורשו העצמי, אז הוא פונה אל היסוד התמציתי שיש לו בנשמת האדם. כן, מה? בוודאי שישראל קדמו במחשבה לכל האדם, בכל דבר. כן. מה? זה לא סותר את מה שהרב אמר? לא, זה לא סותר מה שאמרתי. למה שזה היסטור? ישראל כמו, עלו במחשבה, תחילה, נו אז מה? עכשיו אנחנו מדברים על ההיסטוריה. איך ישראל הופיעו בעולם? ההופעה הראשונה של עם ישראל זה היה אדם הראשון. זה ישראל. בסדר? הדוגמה עם התירופה והרופא. לעניות דעתי לא נכונה. כי עצם התירופה היא רע לגוף. ולכן יש תופעות לוואי בהתחלה, עד שהגוף מתרגל. אבל הוא מתרגל לרעל. ובעצם ממשיך להיות לא בריא בדרך כלל. זה לא ריפוי, זו החלמה. אז זה בעצם אתה אומר, כמו שאני אמרתי, שהתרופה היא באמת רעל, אבל רעל שמרפא, מצוין. אז אנחנו אוכלים הרבה רעל במהלך הגאולה כדי להתרפא. אם ערבות מואב נמצא בארץ ישראל, מה פשר בחייתו של משה להיכנס לארץ? אני לא יודע, אני לא חשבתי שמשה בחר כדי להיכנס לארץ. מה שאני כן יודע זה שמשה התחנן כדי להיכנס לארץ כנען. אבל לארץ ישראל הוא לא התחנן, כי הוא היה שם. כן, יש הבחנה, ארץ כנען, הוא לא נכנס. וברנה ויראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן. אבל בארץ ישראל הוא היה, בוודאי. איך אני יודע? הוא כותב את זה. אתה אכילו אותה להראות את עבדך, את ידך ואת גודלך ואת ידך החזקה. זאת אומרת, אכילו אותה להראות את עבדך שהתחלנו לכבוש את הארץ. אז משה כבש. מחצית ארץ ישראל זה לא רע. כל החלק המזרחי משה כבש. טוב, בואו נמשיך. וזה נשאב דווקא בגלות. המעיין פוסק מלהזיל, והוא מסתנן כמעה כמעה. מה זה המעיין? הכוונה, הבריכה הזאת, כן? כנסת ישראל, המדינה. כן, דילגתי, כי מישהו כבר ציטט את זה מקודם. אז בכוונה דילגתי, כדי שתעירו על כך. יפה. טוב, בואו נחזור לנושא. והארץ מתחרבת ומשתוממת, וחורבנה מחפר עליה. כן, כלומר, בזמן הגלות, אנחנו לא בארץ. מה קורה לארץ? היא חרבה. היא חרבה, זה מחפר. למה זה מחפר?
כי כוחות החיים של ארץ ישראל גרמו לנפילה. אז כוחות החיים נעלמים. בסדר? זה הכפרה. האימפריה העותומנית לא הייתה פה. היא שלטה פה, אבל היא לא הייתה פה. כל זמן האימפריה העותומנית, הארץ הזאת הייתה חרבה, מעין יושב. היה פה אדם בשם מרק טוויין, ששמו האמיתי היה סמואל קלמנס. הוא ביקר פה במאה ה-19. הוא ראה את הארץ הזאת. מה זה שכתב את תום סויר, ותקבל ריפין, וגם בן המלך ואני, ועוד כמה ספרים. כן. כן. אז בקיצור, סמואל קלמנס, הלא הוא, מרק טוויין, ביקר פה בארץ הזאת, והוא אומר, אין פה כלום. איך זה יכול להיות? ארץ כזו שהייתה כל כך פוריה וכל כך עשירה וכל כך מלאת אוכלוסין ומקדם, היום היא ריקה. יש פה, אומר, כמה ערבים שרוח המדבר הביאה אותם ורוח המדבר תישאם. אין זה אלא שהארץ הזאת ממתינה לבעליה החוקיים. היה קצת לפניו צרפתי אחד בשם שטובריאן. הוא ביקר פה. הוא ביקר פה בתקופה של נפוליאון. והוא מספר את מה שהוא רואה. אז בדרך מיפו לירושלים, הוא פוגש ערבי אחד. ושמו אבו גוש. כן? אחד. במשפחה שלו. זה מה שהוא מוצא. אין כלום. ברור? שום דבר. עכשיו, קצת לפני זה, במאה ה-18, היה כומר מגרמניה שביקר בארץ הזאת. והוא עשה סקר של כל הארץ כולה. כתב את זה בלטינית, פורסם לאחרונה בעברית, באוניברסיטת חיפה. והוא מספר את מה שהוא רואה בארץ. הוא מתאר 2,000 מקומות בארץ. ויש מקומות עם המון אנשים. 50 משפחות בכפר אום אל-פחם. זה מה שהוא מוצא. ואום אל-פחם הוא מוצא 50 משפחות. בין מקום למקום אתה הולך שעות על גבי שעות. 10 שעות, לא רואה נפש אחת. אז זה נקרא שהם היו פה? שום דבר, שום כלום. היו פה הצלבנים, איפה הם ישבו? בכמה מצודות, בראש ההר. כי הם פחדו מהשודדים. אז זה נקרא שהם היו פה? שום דבר, שום כלום. הבל וריק. כלום. כן? עד שבאנו לכאן, וסוף סוף יש פה מישהו, נכון? התחלנו לבוא לכאן, פתאום באו אנשים מכל הארצות השכנות, סוריה, ירדן, מצרים, לבנון, פתאום בהמונים באו לכאן. למה? כי הארץ התחילה להיות פוריה. כן, טוב. אז איפה היינו? כן. אני לא יודע אם זה בדיוק יותר כמו הדור שלנו, אבל כשיש כוחות חיים, אדם יכול להשתמש בהם לרעה. זה הכוון. מה שהתכוונתי לומר זה, שהתרופה לא מרפאת. עצם המחלה היא ניקוי של הגוף. הגוף מרפא את עצמו, רק צריך לתת לו את התנאים הנכונים, בעיקר תזונה נכונה. התרופות רק מרעילות את הגוף, ומשמשות במקרה הטוב רק כפלסטר לדיכוי מהיר של המחלה, בעצם דיכוי של הריפוי, אבל אני מניח שלא נעמיק בזה. טוב, אני מבין שאתה בעד הרפואה הטבעית, זה האדם שאומר, אז לא ניקח תרופות, ניקח טיפול, בסדר? טיפול. בסדר. למשל, פעם היה איזה יהודי אחד אמר לרב קוק, אני הגעתי לארץ, ואני ראיתי יהודים נוסעים בשבת, אצלי בחוץ לארץ, רק גויים נסעו בשבת. אמר לו הרב קוק, אני הייתי בחוץ לארץ באיזה מקום שאומרים שהוא עיר מרפא וראיתי רק חולים. טוב. אבל ארץ ישראל אומרים, כל כך קדושה שאפילו הגויים הם יהודים אצלנו. טוב. שמעתי את תשובת הרב. אך עדיין לא הונח לי. ישנן לפחות שתי אופציות לפרש את המציאות. ההסבר האופטימי של הרב קוק וההסבר שכנגדו, שלצורך העניין שימשתי כדוברו. מי יתקע לכפנו שהראשון עיקר? היהדות.
יש פה המשך. נון ב' לא תתקבל תשובה לקונית כי, כמו כי הרב קוק אמר והוא תמיד צודק. א', למה לא? זו תשובה יפה. ב', הרב קוק כשהוא מדבר, הוא אומר את זה בשם היהדות. זאת אומרת, צריך בשם היהדות להבין שהקדוש ברוך הוא פועל דרך זה שהוא משיב לארץ מיליונים של יהודים חולי הנפש והרוח. כפי שכתוב ביחזקאל. ויחזקאל תמיד צודק, זה אני יכול להגיד. כן, יחזקאל הנביא אומר, וקיבצתי אתכם מכל הארצות, והסירותי את לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם לב בשר, וזרקתי עליכם מים טהורים, וטהרתם מכל תומותיכם, מכל גילוליכם אטהר אתכם, ואת רוחי אתן בקרבכם, ורק אז, ועשיתי את אשר בחוקותיי תלכו ומשפטיי תשמרו ועשיתם אותם. משמע שכל השלבים האחרים שתיארתי, הסרת לב האבן ומים טהורים, זה לפני קיום מצוות. אם כן, הנביא מספר לנו ששיבת ציון נעשית על ידי אנשים מלאי חוליי נפש ורוח. ושקיום המצוות הוא שלב מאוחר בתוך התהליך הזה. הרב קוק פשוט קרא את יחזקאל הנביא, שזה גם טוב. בסדר? כן. עכשיו, אם תגיד לי שיחזקאל לא מספק אותך, נביא לך מקורות נוספים. אבל אני רוצה לראות שתכתוב שיחזקאל לא מספק. כן. לא, הכוחות החיים נעלמים מן הארץ בגלל שהם קלקלו. הם הולידו קלקולים. הארץ הזאת יש לה עוצמה. לפעמים אתה משתמש בעוצמה שלך בצורה לא נכונה, עדיף שלא תהיה לך עוצמה. נעלמו, כי לא היה פה אף אחד. לא היה לא ישראל ולא טורקים ולא כלום. הארץ הזאת הפכה להיות מדבר. בסדר? זה לציין שפעם בראשון לציון היו תנאי מדבר. אפילו כמות המשקעים הייתה כמות המשקעים המדברית. ובמשך ההתיישבות הציונית, פשוט המשקעים התחילו לעלות, והגבול של המדבר נסוג דרומה. בוודאי, הדברים האלה נמדדו, זה לא דברים שאני המצאתי. זה נמדד. כן? טוב, הלאה. המעיין פוסק מלהזיל, והוא מסתנן, כלומר מתנקה, כמעה, כמעה, לאט לאט. Dear כבוד הרב, שנה טובה, I am glad that we have such intelligent רב, שלמה. Oh, thank you very much. טוב, תודה. זה לא קשור לשיעור הזה. פוסגזוקט? טוב. והמעיין פוסק מלהזיל, והוא מסתנן כמעה כמעה. וההופעות של החיים והמחשבה יוצאות דרך הצינור הכללי שהוא פזור בכל העולם כולו. כארבע רוחות השמיים פרסתי אתכם. כן, כמו שאי אפשר לעולם בלי רוחות, כך אי אפשר לעולם בלי ישראל. שנאמר כארבע רוחות, לא בארבע רוחות, אלא כארבע רוחות השמיים פרסתי אתכם. אז זה אומר שעם ישראל יונק קדושה, טהרה, מחשבה, מן הצינור הכלל אנושי. לכן אנחנו רואים גם בספרות שנכתבה במשך הדורות של הגלות, שהייתה אינטראקציה בינינו לבין החוכמה העולמית, בפרט עם הפילוסופיה. כן? לא רק, אבל בפרט. עד אשר, כמה זמן זה נמשך על הסיפור הזה? זה הרבה זמן. עד אשר הזלות התמאות הפרטיות מתפסקות. כבר אין תומעה בכלל ישראל. וחוזר כוח המקור לטהרתו. מעניין, יש בספר הכוזרי איזה פסקה קצת מוזרה. אומר לו החבר למלך, אתה יודע, אנחנו עם ישראל, אנחנו עם סובל. אז הגויים היו צריכים לאהוב את זה, כי הם מעריכים את הסובלים. נכון? כי הנוצרים מעריכים דווקא את הקדושים שלהם שסבלו.
והמוסלמים מעריכים את החברים של מוחמד שסבלו יחד איתו. הנה, אנחנו עם שכולו סבל, אסרים להעריך אותנו. אומר לו המלך, דבר זה היה נכון אם היה סבלכם דבר שבחרתם בו. אבל ברור שברגע שיהיה לכם הכוח, אף אתם תהרגו בשונאיכם. אמר לו החבר, מצאת מקום כאבי מלך כוזר. מה הכאב? שרוב קהלנו אינו מקבל את הגלות באהבה. מעניין, רבי יהודה הלוי אומר את זה. שצריך לקבל את הגלות באהבה, ומתוך הכנעה, להבין שאנחנו בזה מחפרים על חטאותינו, ושאנחנו צריכים לעבור את התהליך הזה. ככה הוא כותב. מה? בזמנו של רבי יהודה הלוי, עדיין אותה אלימות הברברית שגרמה לחורבן, עדיין הייתה מצויה בנפש היהודית. אבל מאז רבי יהודה הלוי נרפנו מזה, ברוך השם הפכנו להיות העם החלוש ביותר מבחינה מוסרית ומנטלית בעולם, ואז אין ברירה אלא להחזיר אותנו לארץ. אבל בימי רבי יהודה הלוי זה עדיין המורגש. מעניין. טוב, אז מה שאומר כאן, עד אשר האזלות התמיות הפרטיות מתפסקות, וחוזר כוח המקור לטהרתו. ואז נמאסת הגלות לגמרי. והרי היא מיותרת. הרי כל הגלות היא באה כדי לזכך. בסדר, הזדקחנו, שלום, אפשר לצאת. כן? והאורה הכללית חוזרת היא להיות נובעת מהמעיין העצמי הפרטי בכל חילו. פתאום אנחנו מרגישים שיש לנו משהו בבטן שלנו, שיש לנו מה לומר מכוח עצמנו. פתאום הביטחון העצמי חוזר. מעניין, בהתפתחות של השפה העברית, החל מהמאה ה-18 התחילה מחדש הספרות העברית. העברית המודרנית מתחילה מהמאה ה-18, מציינים את זה עם הספרים של רמח"ל. זה התחלה של התפתחות. עם שמייצר ספרות, זה עם שמרגיש שיש לו מה לומר. נכון? מעניין, כשהיה בתחילת המאה ה-20, הקימו בירושלים בית ספר הנקרא בית ספר בצלאל לאומנויות. שמעתם על זה? מה? 105. 1905. לא, אז זה מתחילת המאה ה-20. 1905. נכון, אז 1905 זה תחילת המאה ה-20, אדוני. נכון? מה אתה אומר לי מאה ה-19? לא, לא 1940, 1905. כן, אז ב-1905 הקימו את בית הספר לאומנויות. עכשיו אני רוצה להזכיר לכם שב-1905 היו פה הטורקים. הם שלטו בארץ, נכון? והיו ביצות. והייתה פה מלאריה, והיו פה רדיפות. ואז תשאל השאלה, זה מה שיש לך לעשות עכשיו בית ספר לאומנות? כשעוד לא גמרת לייבש את כל הביצות? הרב קוק כתב מכתב למייסדי בצלאל, הוא אמר להם כל הכבוד שהקמתם את זה. ודווקא בתקופה שעדיין יש דברים דחופים. כי אם אתם עוסקים באומנות, שזה דבר שהוא לא קיומי מיידי, זה סימן שהתחייה היא אותנטית. סימן שזה אמיתי. כי מי שנאבק במלחמת הישרדות, אתה עוד לא יודע אם הוא יחיה. אבל אם הוא כבר מתעניין במותרות, אז זה סימן שהוא חי. הוא מביא דוגמה לילדה קטנה שנמצאת בתרדמה עמוקה, והיא חולה. חיוורת, שפתיים כחולות, וכל המשפחה דואגת. פתאום, שושנה המתוקה פותחת את העיניים ואומרת, אני רוצה בובה. ואז כל המשפחה מזילה דמעות של שמחה. הנה שושנה ביקשה בובה וכו'. יש את השאלה, לבקש בובה זה התכלית של החיים? לא, אתה לא מבין, זה סימן שזה חי. כי אם היא הייתה מבקשת מים, מה זה אומר? שהיא צמאה, עדיין היא בסכנה. אם היא מבקשת בובה, סימן שהיא התחילה לחיות. או, משהו חי שהתחיל להתעורר. לכן זה חשוב שיש ספרות, שיש אומנות, שיש צורת החיים שחוזרת. היה יהודי אחד
בשם אליעזר בן יהודה. יהודי מבדח. מילים הוא בדה ממוחו הקודח. אבל חוץ מזה שהוא רצה לחדש את השפה העברית, הוא היה גם אנטי דתי, חריף. היה אדם שונא תורה, חבל על הזמן. והוא בעצם המציא את הדגם של הצבר המשוחרר. כן? הבן שלו, איתמר בן אבי, כותב, הרואה העם בגולה הדבויה את קומתי התמירה. זה השוויצר, הצבר, זה. אז בקיצור, אליעזר בן יהודה עשה במושבה עקרון מחולות. כן? הוא ארגן ריקודים. צריך להסביר, כן? בתקופה הזאת, כשאתה רוצה לרקוד, אתה לא סתם רוקד, אתה גם כותב מאמר בעיתון שבו אתה מסביר למה אתה רוקד. ואז הוא כתב שצריך לרקוד כדי להשיב לעם ישראל את שמחת החיים. אז בעיתון בירושלים, הלבנון, עיתון של הדתיים הצדיקים שהיו שם, כתבו, אם חפץ לומר בן יהודה בשמחת החיים, ילך לו פריזה. כן? שמחת החיים זה לא בארץ ישראל, זה בפריז. ילך לו פריזה. כן? אבל לפי הרב אומר כאן, יש משהו עצמותי שחוזר לפקות בתוכנו. אגב, זה לא רק בתחום של האומנות והספרות, ענייני חול, יש גם ענייני קודש. למשל, אחרי גירוש ספרד, זה היה, צריך לזכור, זה היה מבחינת העם היהודי באותם הימים, זה היה קטסטרופה עולמית, זה היה משהו נורא. זה היה כאילו הסוף של היהדות. אני מבין שספרד הייתה התפארת של העם היהודי, המרכז של כל החיים, הרבה מאוד בחינות. כשזה נשבר, בעצם אפשר לומר שזה היה הסוף של העם היהודי, אבל דווקא אז התחילה התפתחות חדשה, והתחילו להתיישב בארץ ישראל, ונכתב הספר המפורסם, שולחן ערוך, בצפת, יותר נכון בביריה. אבל לא רק זה, הופיעה תורת הקבלה מחדש. היא לא הפסיקה אף פעם, אבל הייתה בקילוח דקיק, ואז הופיעה תורתו של הארי, רבנו יצחק לוריה, אשכנזי, בארץ ישראל, ומזה מתחילה זרימה רוחנית חדשה, שבאה לידי ביטוי אחר כך דרך תורת החסידות, תורת הגאון מווילנה, הרמח"ל, הרב קוק, הרשש, כל הדברים האלה, זה מתחיל מההתפתחות הזאת במאה ה-16 בארץ ישראל. זה מה שאומר הרב, הגלות מפסיקה להיות נדרשת, ואז יש מעיין עצמי שמתחיל להתגלות מתוך ארץ ישראל. המעיין העצמי, אנחנו יכולים לציין אותו, תורת הארי והשולחן ערוך של רבי יוסף קארו. שני הדברים האלה הם ראשית האחייה של הלב הרדום שלנו. אז מה שכן אומר הרב, כן? ואז נמאסת הגלות לגמרי והארי מיותרת. וההוראה הכללית חוזרת היא להיות נובעת מהמעיין העצמי הפרטי בכל חלו. אז עכשיו מאיפה יבוא היסוד האוניברסלי? מארץ ישראל, אומר הרב. כבר לא צריך מכל העולם. ואורו של משיח, המקבץ נידחים, מתחיל להופיע. מה זה אורו של משיח? נראה מזה אורו של משיח? המגמה המשיחית. התנועה המשיחית. כלומר, הציונות. עכשיו, לאו דווקא הציונות ההרצליאנית, קדמו לציונות ההרצליאנית הרבה תנועות פרוטו-ציוניות, כגון העלייה הגדולה של היהודים מספרד לארץ ישראל, בזמנו של הארי והבית יוסף. אחר כך העלייה של רבי יהודה החסיד מפולין, והעלייה של תלמידי הבעל שם טוב לגליל. והעלייה של תלמידי הגרא לירושלים וצפת. ואחר כך העלייה של תורשי ציון. ואחר כך העלייה של חובבי ציון. ואחר כך העליות בעקבות התנועה הציונית. כלומר, יש איזה תהליך שהחל. מהרגע שהגלות הורגשה כמיותרת,
אז יש אורו של משיח שמקבץ נידחים שמתחיל להופיע. כן. אין שום הבדל. התנועה של שבתאי צבי הייתה גם כן השתוקקות לארץ ישראל. הרי למה העם היהודי נהה כמעט כולו אחרי שבתאי צבי? כי הוא אמר, אני עכשיו הולך להחזיר את העם היהודי לארץ. אמרו, אה, ככה זה המשיח. כלומר, זה היה מובן מאליו. היו פה שתי בעיות. א', שהוא לא הצליח, והציונות הצליחה. קצת הבדל. נכון? מישהו אומר, אני אחזיר אתכם לארץ ולא עושה את זה. בסדר, אז נכשלת. מישהו אחר עושה את זה, מצליח. נו, אז הוא הצליח. זה הבדל ראשון. שתיים, הייתה לו תיאוריה מיסטית מטורפת לגמרי, מאחורי כל השיטה שלו. וזה באמת קלקול גדול. טוב, הוא הרי היה בעד עבירות ודברים כאלה. ואז נמצאת הגלות לגמרי ומיותרת, וההוראה הכללית חוזרת היא להיות נובעת מהמעיין העצמי הפרטי בכל חילו, ואורו של משיח, המקבץ, נידחים, מתחיל להופיע. וכל בכית המרורים של רחל, המבכה על בניה, מתמתק על ידי שפעת הנחומים של מיני קולך מבכי ועינייך מדימה, כי יש שכר לפעולתך, נאום השם, ושבו מארץ אויב, ויש תקווה לחריתך, נאום השם, ושבו בנים לגבולם. מה זה רחל מבכה על בניה? יש בספר ירמיהו, קודם כל, כן? קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה. מי זאת הרחל הזאת שמבכה על בניה? הרי רחל אמנו מתה מזמן, הרבה לפני ירמיהו. אז מה הוא שומע את רחל? זה הכוונה, אותו חלק שאיננו משלים עם החורבן. כי הרי יש לנו כלל, גזרה נגזרה על המת, שהשתכח מן הלב, נכון? אז היא היה צריך להיות שאחרי חורבן, זהו, נגמר. לא רחל ולא בטיח. אבל הנביא ירמיהו שומע שרחל מבכה. אם רחל מבכה, סימן שהיא לא התייאשה. יש בספר נצח ישראל של המהר"ל מפראג. הוא מסביר מה ההבדל בין שורש גאול לשורש גלו. גלו, מלשון, גלות. גאול, מלשון, גאולה. שניהם זה ג' למד. כלומר, שניהם הם גילויים. גילוי השם, גל. אבל יש הבדל. יש גילוי מרוכז, א', וזה באמצע המילה, גאול, מצד אחד ג' מצד שני למד, באמצע א', גאול, מקובצים, מכונסים. גלו, הא' הפכה לה. מה זה ה? בגימטריה? חמש. מה זה חמש? ארבע צדדים, זה הפיזור. אבל בתוך הפיזור יש נקודת אמצע, שגם היא גלות, אבל היא גלות באמצע. ואומר, על זה נאמר רחל מבכה על בניה. כלומר, זה אומר שבתוך מעמקי הגלות יש נקודה שלא גלתה לחלוטין. והיא מצפה לשיבת ציון, ומכוחה נשמר הלוז של השאיפה לקיבוץ גלויות, באופן שכאשר בא הרצל ואומר, הנה אני מחזיר אתכם, יש לו עם מי לדבר. כן, הרי הרצל, הוא רצה להקים את מדינת היהודים. ברור שהאלו, הוא אמר את זה למישהו. כן, אבל היה צריך לדבר עם מישהו, היה צריך לפנות ליהודים. והיהודים באו, היה קונגרס. סימן שהוא פירט על איזה מטר שהיה קיים. זה נקרא רחל מבכה על בניה. היה להרצל חבר בשם מקס נורדאו. מקס נורדאו. מקס נורדאו יהודי בעייתי מכמה בחינות, אבל זה לא כך משנה כעת. הוא מספר כיצד הוא החליט להצטרף לרעיון הציוני. הוא היה יהודי חילוני, כן? דתל"ש, אגב. הוא מספר שהוא ראה ילדה יהודיה, והוא שאל אותה, מה למדתם בבית ספר היום? והיא סיפרה שהיא למדה על אגדת רחל שמבכה על בניה. כן? קורא זה אגדה אצלו. אגדת רחל שמבכה על בניה. ואז מקס נורדאו אמר, הרגשתי שאם אחרי אלפי שנים עדיין אומרים שרחל מבכה על בניה ומצפה לזה שבניה ישובו, יש עדיין תקווה לעם ישראל לחזור, ואז הוא יצטרף לרעיון הציוני. כך שיש לכם פה
ביטוי ממשי למה שנאמר כאן. וכל בכית המורים של רחל, המבכה על בניה, מתמתק על ידי שיפת הנחומים של מיני קולך מבכי, ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, נאום השם, ושבו מארץ אויב, יש תקווה לחריתך, נאום השם, ושבו בנים לגבולם. עכשיו, מה יהיה עם ההשפעה האוניברסלית? היה יהודי אחד בשם הרמן כהן, יהודי טוב, מהרבה בחינות, חזר בתשובה, פילוסוף חשוב, כתב אפולוגטיקה של היהדות, הוא התנגד לציונות. הוא אמר, אם הציונות תצא לפועל, עם ישראל יאבד את ייעודו האוניברסלי. הוא היה נגד. וצריך לענות לשאלה שלו. אגב, פעם מישהו שאל אותו, למה אתה כל כך נגד החלוצים האלה? הוא אמר, החבר'ה האלה, הם רוצים להיות מאושרים. זה מה שקומם אותו. יהודי מאושר. יהודי הוא לא מאושר, יהודי הוא אף פעם לא מרוצה. הם רוצים להגיע אל המנוחה ולנחלה. זה יפריע לו. אבל יש פה טענה. כנגד הטענות של הרמן כהן, הרב צבי יהודה קוק כתב מאמר בשם על הפרק. זה המאמר השני בספר לנתיבות ישראל. שם הוא מתייחס לטענה הזאת. הוא מסביר שהלאומיות של עם ישראל היא קוסמופוליטית במהותה. הנה, הרב אומר כאן, ויצירת החיים המיוחדים, כלומר, ישראליות מקורית, בכל מאורם וחטיביותם המיוחדה, רוויה בתל העושר הכללי של האדם הגדול בענקים, ברכת אברהם. הרי אברהם מה הוא רצה? לתקן את העולם כולו, ונברכו בך כל משפחות האדמה. אז יש פה איזה מין הרוויה של אברהמיות בתוך הייחודיות. חוזר איתי דווקא על ידי שיבה זו להתגלות, והיה ברכה בך חותמים. מה זה ביהיה ברכה בך חותמים? כתוב בגמרא, שכאשר הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, ואסך לגוי גדול, זה שאומרים אלוהי אברהם. אברהם היה מבסוט, שמע את זה. והגדלה ואברכך, זה שאומרים אלוהי יצחק. התחיל קצת לפרצף. רגע, איפה היה פסוק? יש פה... טוב, אין פה ספר בראשית. מה? אין פה ספר בראשית. טוב, מה נעשה? טוב, נוותר. טוב, אם אתה מביא, זה כבר משהו. פשוט תמיד ביקשו ממני באינטרנט, שאם אני צריך ספר, שאני לא אקום. זה מפריע לצילומים והכל. אז... מצד שני, לא נעים לי לבקש. טוב. אומר כאן. ואסך לגוי גדול, זה שאומרים אלוהי אברהם. ואז אברהם היה מבסוט. ואברכך, זה שאומרים אלוהי יצחק. ואברהם התחיל לפרצף. והגדלה שמך, זה שאומרים אלוהי יעקב, בכלל נתקרקמו פניו. לא היה מרוצה. אמר לו, והיה ברכה, זה שאומרים מגן אברהם, בך חותמים. היה מבסוט. מה, אברהם אבינו מקנה? אי אפשר שגם אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, קצת משהו? אלא הכוונה היא כזאת, אלוהי אברהם זה אלוהי העולם כולו. פתאום הוא שומע אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, שזה מצמצם באומה. בין האומות, זה נראה לו גזעני. מה איפה היסוד הכללי, הקוסמופוליטי, שאני כל הזמן מדבר עליו? אומר לו, ויהיה ברכה, דווקא על ידי השיבה הזאת לציון, על ידי ההתייחדות הלאומית, דווקא אז הרעיונות שלך יצאו לפועל. ויהיה ברכה, בך חותמים. וזה בעצם התוכנית של מדינת ישראל, ששיבתה. שיבת האומה היהודית למקומה, למדינתה, זה מה שמאפשר את מילוי תפקידנו האוניברסלי באמת, ולא כפי שהיה בזמן הגלות. עד כאן להיום. שלום.